בצלם יתהלך איש, ונסו הצלמים, 30 יום לפני שאדם נפטר, הצלם שלו מסתלק. והנה, הגוף שלנו לכאורה מזלזלים בו, גוף נגוף, סופו של דבר האדם נפטר מן העולם, הגוף שלו פה נשאר ונרכב, אבל אתם יודעים, הגוף של האדם זה מכונה מאוד מופלאה. בגוף האדם יש 25 טריליון תאים, כל טריליון זה 1,000 מיליארד וכל מיליארד זה 1,000 מיליון. אם ניקח את כל הנימי דם שיש בגוף האדם ונחבר אותם אחד על השני, זה מגיע מפה עד הירח, באדם אחד. אם ניקח את כל ה-DNA שיש בתאים וניישר אותם, זה הולך בסליל כפול, ניישר אותם, כל תא ייצר 1.20 מטר של חומר גנטי. יש 50,000 גנים בערך בכל אחד מהכרומוזומים, ואנחנו נחבר אותם אחד על השני, כל תא ייצר 1.20 מטר. זאת אומרת ש 25 טריליון כפול 1.20 מטר זה יותר מהמרחק מפה לשמש וחזרה בבן אדם אחד. גוף האדם זה מכונה מאוד מאוד מורכבת. מצד שני, גם נשמת האדם היא בוודאי חלק אלוה ממעל, מן דנפח מדילי נפח, זה בוודאי משהו עצום וגדול נשמת האדם היהודי. וכאשר הנשמה הזו צריכה עכשיו לרדת לפה לעולם, כתוב שישנו מלאך שנקרא לילה, שאומר הנשמה, הגיע עכשיו תורך לרדת לעולם לעיבור של פלוני. אומרת לו הנשמה, ריבונו של עולם, משמה אני צריכה לרדת לעולם הזה? טוב לי פה, אני לא רוצה לרדת. אומר לה המלאך, די לך נשמה יקרה, מרגע שנוצרת, לא נוצרת אלא לכך, אין לך ברירה אלא לרדת לתוך גוף האדם. דווקא ביותך בגוף האדם, עם כל הניסיונות, עם כל הקשיים, עם כל הבעיות שיש פה בעולם הזה, רק ככה את יכולה בסופו של דבר לרומם ולזכך את עצמך, שנאמר, ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. ובכל אופן, יש פה צורך לגמילה. מה זה גמילה? אתם יודעים את המושג גמילה? אדם משתמש בסמים, הוא צריך גמילה. תינוק ישתמש בחלב אמו כדי לעבור לאוכל רגיל, צריך גמילה. תקופת הגמילה זה תקופת ביניים, זה תקופה שיש בה גם מזה וגם מזה. שגומלים תינוק, לא ישר גומלים אותו ונותנים לו חלב, אלא בהתחלה מורידים לו קצת חלב ונותנים לו קצת אוכל, ולאט לאט עד שהוא נגמל מהחלב של אמא שלו והוא יכול לעבור לאוכל רגיל. אותו דבר, הנשמה כשהיא יורדת מהעולם העליון וצריכה לרדת לעולם התחתון הזה, היא צריכה תקופת גמילה. מה תהיה תקופת גמילה של הנשמה? בבטן האימא, הגמרא מסכת נידה אומרת שתינוק במעי אמו, למה הוא דומה? לפנקס מקופל וידיים על הראש וכו' וכו'. כתוב, ונר דלוק מעל ראשו וצופה מסוף העולם ועד סופו, ומלאך מלמדו את כל התורה כולה. קודם כל יש פה הרבה שאלות. מה זה נר דלוק מעל ראשו? עשו הרבה פעמים ניתוחים לנשים הרות ולא ראו אף פעם שם הנר, ומה שם הנר היה שורף לאמא שלו את הבטן. מה זה נר דלוק מעל ראשו? איזה נר? מה זה הנר הזה? אלא הנר הזה זה ראשי תיבות נשמה רוח, שהחלק הרוחני של האדם מופרד לגמרי מהחלק הגשמי שלו. כי לשני החלקים, גם לגשמי וגם לרוחני, ישנה תפקיד מאוד מאוד קשה בזמן של ההיריון. הגוף צריך לגדול מתא אחד ל-25 טריליון תאים, זה קצב גידול מטורף. והנשמה, כמו שאמרנו, צריכה ללמוד את כל התורה כולה ולראות מסוף העולם ועד סופו. יש המון חומר שהיא צריכה להספיק עד שהיא יוצאת החוצה לאוויר העולם. לכן מפרידים אותם. למה מפרידים אותם? כי הנשמה והגוף קשה להם ביחד. זה הסיבה שאנחנו רוצים ללכת לישון פעם בכמה שעות. כי הנשמה שורפת את הגוף. זה כמו נר, שאתה מדליק אותו, לאט לאט הנר נגמר, נכון? אותו דבר, שהנשמה נמצאת בתוך הגוף, היא שורפת אותו. הוא צריך פעם בכמה שעות, הוא לנוח, להתחדש, וגם היא עולה בשביל להתחדש. אז לכן צריך הפרדת כוחות כל כמה זמן. בבטן של האמא יש הפרדת כוחות מלאה. הנשמה והרוח נמצאים מעל ראש התינוק, והתינוק באותו זמן גדל וגדל וגדל וגדל. לכן ההשגה יכולה להיות השגה של כל התורה כולה,
כי הוא לא רואה דרך העיניים ולא שומע דרך האוזניים ולא מריח דרך האף ולא טועם דרך הפה, אלא זה השגה רוחנית שאין לה הגבלות גשמיים כדי שהיא תתפוס את, ה, את, את, כל, את כל ההשגה. זאת אומרת, מסופר על הארי הקדוש שהיה נוהג לישון ביום שבת. יום אחד ראה אותו התלמיד שלו, רבי אברהם הלוי, ממלמל בפה. אז הוא רצה לשמוע מה הרב מדבר. אז הוא שם את האוזן שלו ככה לשמוע. זה היה פרשת בלק. רצה לשמוע מה הרב מדבר. שם את האוזן שלו על הפה של הרב, בין כך ובין כך הרב התעורר. הוא רואה את האוזן של התלמיד שלו בתוך הפה שלו. הוא אומר, רבי אברהם, מה אתה עושה? הוא אומר, שמעתי שהרב ממלמל, רציתי לדעת מה אתה מדבר בשינה. אני לא יודע לך שבכל שבת שאני הולך לישון, הנשמה היתרה שלי לוקחת את הנשמה הרגילה שלי דרך שבילים המוכרים לה בשמיים למטיבתות עליונות בשמיים, ושם הנשמה לומדת דברי תורה, מה שתלמיד ותיק לא יכול ללמוד 80 שנה בשעתיים. ולמדתי, אומר, השעתיים האלה סודות מהתונו של בלעם. כמה אפשר ללמוד על התונו של בלעם? 80 שנה ייקח לתלמיד ללמוד מה שלמדתי בשעתיים האלה על התונו של בלעם. כך אומר הארי לתלמידו. למה הארי יכול ללמוד בשעתיים מה שלא יכול ללמוד תלמיד 80 שנה? כי באותו זמן הנשמה לא בגוף. וכשהנשמה לא בגוף, ההשגות הן אינסופיות, מכיוון שאין את ההגבלות של הגוף. למדנו בפרשת בעלותך, בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה, יאירו הנרות. מה זה הנרות האלה? אומרים חז"ל, תסתכלו בפנים שלנו, יש לנו ממש מנורה כמו שהייתה דלוקה בבית המקדש. כמה קנים היו במנורה של בית המקדש? 7 קנים, נכון? הקנה המרכזי זה הפה. משני הצדדים שלו שני הנחיריים. משני הצדדים שלו שני העיניים, ומשני הצדדים שלו שני האוזניים. הנה יש לך פה 7 קנים בפנים של הבן אדם, ממש כמו המנורה שהייתה בבית המקדש, כאשר השמן שמדליק את המנורה הזו זה כוח הדעת דקדושה שיש באדם. עכשיו תסתכלו על החושים שלנו ותראו דבר מאוד מעניין. ככל שאנחנו עולים למעלה עם החושים, אנחנו משיגים יותר רחוק. חוש הטעם, כדי לטעום אתה צריך להכניס את הבייגל הזה לתוך הפה שלך. כדי להריח, אתה כבר יכול להריח משהו שנמצא, אם זה צ'ונט, עם הרבה אבל, אתה יכול להריח משהו שנמצא כמה מטרים ממך. לשמוע, אתה כבר יכול לשמוע מטוסים בשמיים. ולראות, אתה יכול לראות כוכבים, שזה מרחק של שנות אור. זאת אומרת, ככל שאתה עולה בדרגת הפנים, אתה בעצם מקבל יכולת יותר מעולה של החוש, יותר רחוק. ואילו, לעומת זאת, איך אומר קהלת, אבל אבלים, אמר קהלת, אבל אבלים, הכל אבל. אומר, אבל זה אחד, אבלים זה שניים, מיעוט רבים זה שניים. אז אבל אבלים זה 3. אבל אבלים, אמר קהלת, עוד 3, אבל אבלים עוד 3, הכל אבל 7. הוא מדבר על האבלים שיש בפנים. כשתראו שהאבלים, ככל שאנחנו עולים במדרגות הפנים, הם מתמעטים. האבל של הפה, כולכם שומעים אותי עכשיו, זה אבל של הפה. מהאף, כן, אני יכול לצאת יותר אוויר, אבל לא כמו מהפה. מהאוזן, אתה יכול לקחת סיגריה ולהוציא עשן מהאוזן? אתה יכול? יש כאלה? יש להם אולי חור באור הטוב. מהאוזן כבר לא יוצא שום אבל. אבל אם תכניס את האצבעות לתוך האוזניים, אתה תשמע, רעש כזה מתגלגל. הרעש הזה זה האבל שרוצה לצאת החוצה ואתה לא נותן לו. ומהעיניים כבר אין אבל בכלל נרגש. אבל מה, תעשו פעם, תעשו ניסיון, תיסעו באוטו, תסתכלו על מישהו שהולך ברחוב, תראו, הרבה פעמים הוא מסתובב אחורה להסתכל מי מסתכל עליו. כשאתה מסתכל על מישהו, יש לו איזו הרגשה שמישהו מסתכל עליו בלי מודע. אתה אוטו מסתכל אחורה לראות מי זה שמסתכל עליו. יש כוח במבט שלך להוזיז את הדברים האלה. היום בכלל במדע המתקדם כבר מדברים על העובדה שאתה לא יכול לעשות מדידות מדויקות, כי ההסתכלות שלך היא גם משנה את המדידה בעצמה. זאת אומרת, מדידה דקה
אם אתה מסתכל עליה או לא מסתכל עליה, זה, זה הבדל בין שמיים וארץ. כי ההסתכלות עצמה, היא משנה את עצם, עצם המדידה, את המדידה עצמה. זאת אומרת, יוצא שהחושים שלנו, הם הולכים ועולים מבחינת הכוח, ומבחינת האבל הם עולים ויורדים. אומר האדמו"ר מקומרנה, הגימטריה של אדם, ראייה, שמיעה, ריחה, דיבור, שזה בעצם כל החושים עם האדם, עולה גימטריה 1118. 1118 זה בדיוק הגימטריה ששמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. למדך שהחושים ניתנו לאדם על מנת שהוא יחד את שמו יתברך בעולם. הסתכלת על מקום שאתה צריך, הרווחת. הסתכלת על מקום שאתה לא צריך, פגמת, הפסדת, בדיוק ככה. וכך על כל חוש וחוש יש באדם. בכל אופן, אנחנו עדיין נמצאים עם, עם העובר שלנו, שנמצא בתוך בטן אמו, וזה תהליך הגמילה שלו מהמצב של להיות למעלה בתור נשמה מובדלת, מובדלת מגוף. שואל רבי אלעזר את רבי שמעון בנו בזוהר הקדוש, אבא, הרי הנשמה מלמד אותה מלך את כל התורה כולה בבטן של האמא. שיוצא התינוק מהבטן של האמא, בא שם מלאך ונותן לו סתירה. תסתכלו, כל אחד מכן יש פה סימן פה ב- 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 בשפה העליונה, זה הבוקס שקיבלתי מהמלאך. מי שיש לו סימן עמוק חטב בוקס חזק. מי שיש לו סימן, גם הגויים לומדים, הם גם בני אדם, אמנם בלי נשמה יש להם נפש, אבל גם הם לומדים מה שהם צריכים לעשות. הם צריכים לעשות שבע מצוות בני נוח, גם הם מחויבים, ואם יעשו שבע מצוות בני נוח יקבלו גן עדן. בכל אופן, שואל רבי אלעזר, כל זה בשביל מה? למה אנחנו צריכים ללמוד את כל התורה בבטן של אמא שלנו? כשאנחנו רוצים החוצה, אנחנו שוכחים. אגב, מי זה המלאך שנותן את הסתירה, אתם יודעים? זה השטן. למה הוא נותן את הסתירה? תסתכלו, אנחנו יודעים שזה השטן. כתוב לפתח חטאת רובץ. מה זה הפתח? זה הרחם, נכון? איזה אותיות באות אחרי אותיות רחם? אחרי ריש בא שין, אחרי חטא בא תת, אחרי מהם בא נון. לפתח חטאת רובץ, הוא רובץ, הוא חכה. הסתירה, פירוש הדבר, חיבור הנשמה והגוף. באותו רגע שהמלאך סותר, ואם אתה נותן למישהו סתירה, אתה חייב לחבר את היד שלך עם הפרצוף שלו, נכון? סתירה זה חיבור. דהיינו, ברגע שהמלאך סותר, הוא מחבר את הנשמה מהגוף, ובאותו רגע הנשמה כבר לא קולטת את העולם דרך עצמותה, אלא היא קולטת את העולם דרך הכלים של הגוף. ולכן התינוק, הדבר הראשון שהוא עושה בעולם הזה, הוא בוכה. למה? פתאום מההשגה הגדולה שמלאך מלמד את כל התורה כולה, פתאום צריך לראות דרך עיניים גשמיות, ולשמוע דרך אוזניים גשמיות, ולריח דרך אף גשמי. וכיוון שהחושים של התינוק עדיין לא מפותחים, זה ירידה עצומה לדרגה שלו. ובכל אופן שואל רבי אלעזר, בשביל מה כל זה? אם המלאך מלמד את כל התורה כולה, למה שיצא החוצה וישכח? אדרבה, שילמד מהמקום שהמלאך יפסיק ללמד אותו. ימשיך הלאה. תראו מה אומר לו רבי שמעון. רבי שמעון אומר לו, לא יכול להיות לדבר. למה לא יכול להיות לדבר? הוא אומר, אם היה אדם לומד מהמקום שהמלאך יפסיק ללמד אותו, היה לומד 3 חודשים, 4 חודשים, שנה, והיה נמאס לו ללמוד. אבל כשאדם לומד משהו שהוא פעם ידע ושכח, יש מושג שנקרא חדוותא דשמעתתא, חדוות הלימוד. זאת אומרת, צוחקים, אומרים, יש בדיחה כזו בישראל על עדה מסוימת שיש להם ראש מרובע. למה הראש שלהם מרובע? שואלים אותם שאלה, אז הם חושבים, נו, פעם ידעתי. ואז שהם לא זוכרים, נו, עושים ככה. ואז שאומרים את התשובה, נכון, לאט לאט זה נהיה מרובע. עכשיו אני לא אגיד לכם מי העדה הזו, אבל בכל אופן, שאדם יודע משהו ושכח אותו, ושואלים אותו על המשהו הזה, זה משגע אותו עד שהוא ידע, נכון? הוא יפתח ספרים, הוא יחפש, הרי ידע את זה. לכן, ברגע שהמלאך לימד אותו תורה, והוא שכח את זה, עכשיו יש לו חשק כל החיים להיזכר במה שהמלאך לימד אותו, וזה חלק מהגרשות של הדז'ה-וו האלה שיש לנו בחיים, שאנחנו פתאום נמצאים באיזשהו מקום ואומרים, וואלה, היינו פה, למדנו את זה, מרגישים שאת הדברים האלה כבר ידענו פעם, זה בגלל שהמלאך לימד אותו את כל הדברים האלה. אז אם כן,
יוצא שברגע שהתינוק יוצא לאוויר העולם, כל הדברים האלה שהוא למד בבטן של האמא נשכח, אבל עדיין תקופת הילדות, התינוקות, איך אומרים, שבא נשיא חדש, נותנים לו 100, איך נקרא, 100 ימי חסד, נכון? שתינוק בא לעולם, אתה רואה שכולם אוהבים אותו. התינוק לפעמים עושה בטיטול, כולם שמחים להחליף אותו, לנגב אותו. תראה אדם בן 70-80 יעשה בטיטול שלו, נראה במי יחליף אותו. למה? מה קרה? למה פה רוצים כולם להחליף אותו, ופה לא רוצים להחליף אותו? אני אגיד לכם למה. מכיוון שהנשמה יורדת לעולם הזה, נותנים לה ימי חסד. הקדוש ברוך הוא נתן לתינוק חן, נתן לו להיות חמוד כדי להרגיל אותו לעולם הזה. אדם זקן צריך אבל להתחיל להתרגל לעולם הבא. לכן הוא מאבד את החן שלו פה בעולם הזה, כדי שיכין את עצמו לעולם הבא. יש פה שני גמילות. גמילה אחת זה מה שהתינוק צריך להיגמל מהעולם העליון, כי הוא היה נשמה ועכשיו יורד לעולם הזה. והגמילה השנייה זה של הזקן, שהוא צריך להיגמל מהעולם הזה ולעבור לעולם הבא. לכן זה שני גמילות שנשמה צריכה לעבור בסבב החיים שלה. עכשיו נשאלת השאלה, אתם יודעים, אנחנו לא פעם ראשונה פה בעולם הזה, בייחוד בדור הזה, כולנו מגולגלים ולא פעם אחת וכולנו פה באנו לתקן איזה עניינים מדורות קודמים שהיינו. למה אנחנו לא זוכרים את הגלגולים שלנו? מדוע שלא נזכור את הגלגול? היה, בדיוק עשיתי עכשיו עבודה, אנחנו מלמדים בישראל את שער הגלגולים על הסדר. עשיתי עבודה רצינית כדי לסכם את כל המהלכים. בצורך זה חקרתי גם כן, נברתי גם בספרות של הגויים להבין מה הם חושבים על ענייני הגלגול ולהשוות את הדברים ממה שאנחנו יודעים. מצאתי סיפור מאוד מעניין. סיפור שקרה ב-1938, ילדה הודית, רשדי, לא זוכר את השם, משהו כמו רשדי, שהיא ידעה להגיד בגיל 8 את כל החיים הקודמים שלה, איזה אישה היא הייתה ולמי הייתה נשואה ואיך היא נפטרה, וממש בפרטי פרטים ידעה לספר את כל הדברים האלה. אחי אביה היה אדם מאוד נאור, והוא הסיפור הזה מאוד עניין אותו, והתחיל לחקור את הדברים האלה, התחיל להתכתב עם המשפחה שאמורה הייתה, שהיא הייתה המשפחה, במשפחה הזו, אותו אישה. מסתבר שבעלה עוד חי, בעלה של אותו אישה, והוא ידע לספר באמת שאשתו נפטרה וכך וכך, ממש התאים הכל לסיפורים של הילדה. בכל הדברים האלה התפרסמו, ולחלטו לצאת משלחת מהכפר הקטן שהיא הייתה גרה בו אל עבר ניו דלי, ובניו דלי חיכו להם שם 50,000 איש באיזה אצטדיון כדורגל שהיה שם, כדי לראות את התופעה המוזרה הזו של ילדה שזוכרת את הגלגול הקודם שלהם, ורצו כולם לראות את המפגש שלה עם בעלה. בקיצור, הילדה הגיעה למקום וידעה ללכת ישר לבית שבו היא גרה, הראתה בדיוק איפה שהיא נפטרה, ואפילו אמרה שהיא שמה איזה סכום כסף קטן שם כדי לפני מיטתה, קברה שם איזה סכום כסף קטן. תחפשו, היא אמרה, תמצאו פה את הכסף. חיפשו את הכסף, לא היה כסף. בין כך ובין כך הגיע בעלה. כשהגיע בעלה, היא קדה לו קידה כמו שאישה קדה לבעלה, והתחילה לדבר איתו בדיאלקט מקומי שהילדה הזו בחיים לא ידעה. זאת אומרת, התחילה ידעה לדבר בצורה שהתאימה לניו דלי ולא לכפר הקטן שבו היא גרה. ואז היא שאלה, איפה הכסף שקברתי פה? אז הוא אמר לה, אני מצאתי את זה אחרי מות אשתי ולקחתי את הכסף איתי. טוב, הם הלכו ביחד והיא סיפרה לו דברים שרק גבר ואישה יודעים את הדברים שקורים ביניהם. זאת אומרת, זה ברור היה שהילדה הזו יודעת על החיים של אותו אישה הרבה מאוד. טוב, כך היה הסיפור, הלכו לאצטדיון, הסיפור התפרסם ורוצים ללכת הביתה, לחזור הביתה, הוא רוצה לחזור לביתו והילדה צריכה לחזור עם ההורים שלה לבית הוריה. אומרת הילדה, אני רוצה להישאר עם בעלי. אומר לה, גברת, את בת 8, יש לך עוד לגמור בית ספר, יש לך עוד זה, מה זה שאת בעלי? זה לא בעלך ולא בתיך, אנחנו ההורים שלך, אנחנו אחרים על החינוך שלך, יאללה, בואי הביתה. מסופר שם שהיא מאוד התנגדה, אבל מה לעשות, ההורים שלה
הם עכשיו מנהלים את החיים ולקחו אותה, ואז הבנתי שבעצם זה הסיבה שאנחנו לא זוכרים את הגלגולים הקודמים שלנו. אם היה אדם זוכר את הגלגול הקודם שלו, לא יכול לחיות בגלגול הנוכחי. וכדי ליצור מצב שבו אדם פועל ועושה את התיקון המצווה עליו בגלגול הנוכחי, הקדוש ברוך הוא משכיח ממנו את מה שקרה מקודם ולא זוכר. אבל זה לא תמיד. היה בירושלים ילד לפני כ-40 שנה, שהוא בגיל 5 כבר ידע להגיד גמרות שלמות, זוהר, פרקי חסידות, ולקחו אותו, באותו זמן היה חי הרבי הקודם של בלז, לקחו אותו אליו, והוא אמר לו, הוא בחן אותו והיה בהלם, ילד בן 5 יודע להגיד גמרות שלמות, אמר לו, אנחנו בעולם הזה צריכים להתאמץ על הלימוד שלנו, לא ייתכן שאנחנו נקבל את הלימוד שלנו ככה בחינם. סופר שהרבי מבלז נתן לו מכה עם האצבע שלו על הפה שלו, והילד הזה שכח את כל מה שהוא ידע. היום הוא רם בישיבה בבלז, מכירים את הבן אדם הזה, סיפור מפורסם, אבל הנה לך מצב שבו איזה מישהו כנראה התחמק מהסתירה של המלאך וזוכר דברים מהגילול הקודם שלו. בכל אופן, לעניין שלנו, אנחנו רואים שהנושא הזה שכתוב בפסוק, כגמול עלי אמו, כגמול וכגמול עליי נפשי, מה ידעת בין כגמול לכגמול? כגמול זה כמו הגמול, וזה מציאות של הווה, ואילו כגמול בעברית זה כהגמול, זה מציאות של עבר. זאת אומרת, יש הבדל בין הגמילה שהנשמה צריכה להיגמל מהעולם העליון שיורדת לפה, לבין הגמילה שהיא צריכה להיגמל מהעולם הזה כשהיא עוברת לשם. מה ההבדל? ההבדל הוא שבכגמול, עיקר העבודה שלנו בעולם הזה זה ההווה. למה? העבר כבר עבר. העתיד, מי אומר לך שיהיה ככה? אני לא יכול לדעת. אתה, הנקודה היחידה שלך זה נקודת ההווה. זאת אומרת, אם עכשיו אדם מחליט, אני עכשיו מהרגע צדיק גמור, מקבל עליי תשובה שלמה, באותו רגע הוא צדיק גמור. לא משנה שבעבר הוא היה אדם בעייתי והיה סנוי לפני המקום ורשע, אבל ברגע שהוא מקבל עצמו תשובה, מכיוון שבעולם הזה העיקר זה ההווה, מיד נחשב לו כאילו הוא השתנה. יש פעמים שאלות, אתה מגיע בייחוד בחוץ לארץ, מגיע לבתי כנסת שבקושי יש שם מניין, ובמניין הזה לך תדע מי שומר שבת ומי לא שומר שבת. במקום שאפשר להתפנק, אני יודע, כמו בירושלים, יש הרבה אנשים שלא התפנו במניין כזה. הם יגידו, היות ואין פה מניין ששומרי שבת, יש פה ברכות לבטלה. אבל מה יהיה כולה במקום שמה תעשה? אם אתה תנסה לעשות מניין רק ששומרי שבת, לעולם לא יהיה לך מניין. אז אומרים, אדם מגיע להתפלל, עצם העובדה שהוא להתפלל, אולי ברגע הזה עשה תשובה, והתשובה שלו עכשיו, מהרגע הזה הוא באמת צדיק גמור, ולכן אפשר להתיר במקרה הזה להתפלל איתו. עוד פעם, זה דחק, אבל זה מבוסס על הרעיון הזה, שבאותו רגע שאדם מחליט ברגע ההווה שהוא משתנה, הכל הולך לפי רגע ההווה. בעולם הזה, העיקר זה רגע ההווה. אף אחד לא אומר אותו, מה היית פעם? אחד לספר לך, הסבא שלי היה ככה, והוא היה ככה, ואבא שלי היה ככה, ו... ואני הייתי ככה, מה אכפת לי מה היית? עכשיו, אתה לא בסדר? אז כל מה שעבר זה לא שווה שום דבר. נקודת ההווה היא העיקרית פה בעולם הזה. לכן כל אדם צריך לדעת, ברגע שהוא מחליט להשתנות, מהרגע הנוכחי, זה כבר נחלט, הוחלט כאילו, הבן אדם הזה הוא צדיק גמור. אבל כשהנשמה עולה למעלה, כתוב שהרשעים, הנשמה שלהם יוצאת בקושי מהגוף. כמו, הגמרא מתארת את זה, כמו שאתה מוציא צמר מתוך קוצים. ואילו הצדיקים, הנשמה שלהם יוצאת כמו שאתה מוציא שערה מחלב. למה? הצדיק כל החיים שלו מכין את עצמו למוות. כל החיים שלו מכין את עצמו לאותו רגע שהוא יתעלה לעולם הרוחני. אז לכן, לעבור מעולם הגשמי לעולם הרוחני בשבילו זה כיסופין. כמו שהצדיקים מתים בנשיקה, כמו שאומרים. אבל לעומת זאת הרשע, שכל מה שהוא מבין זה העולם הזה,
והוא לא יודע מה יש בעולם הבא, והוא לא יודע מה מחכה לו. אז הוא נתפס ונאחז בחיים בכל כוחו, ולא רוצה לעזוב את החיים. זה מה שכתוב, רשעים, אפילו על פי גיהנום לא חוזרים בתשובה. למה נתפסים בעולם הזה? אומר הזוהר הקדוש, למה במקומות שיש שם הרבה תומה, יש הרבה מזיקים? איזה דיסקוטקים, ברים, כל מיני דברים, שם יש המון דינים במקום הזה, למה? מה הסיבה? הוא אומר, אנשים שהיו כל החיים שלהם בעולם הזה, הולכים אחרי כל התואבות וכל התומות, וכשהם מתים, נפטרים מן העולם הזה, הנשמה שלהם לא יכולה להיות גן עדן, אין לה מקום שם. היא נשמה ארטילאית, לאן היא תלך? היא הולכת לאותם מקומות שהוא היה עושה שם חטאים. למה? הוא נפח להיות מזיק באותו מקום שהוא עושה שם חטאים. לכן באותו מקום שיש שם הרבה עוונות אותם חטאים, יש שם גם כן הרבה מזיקים, שזה בעצם נשמות שהיו פה בעולם הזה, חטאו והולכים לאותו מקום. זאת אומרת, תחשבו, הרעיון הוא כזה. הנשמה עכשיו יוצאת, והיא עדיין ביציאה שלה רודפת אחרי העניינים שלה. זאת אומרת, תחשבו, עכשיו הנשמה יוצאת, יש בית הכנסת, ויש דיסקוטק, היא צריכה להחליט לאן היא הולכת. אם כל החיים הוא הלך בדיסקוטק, אם הוא הולך לשם, אם הוא כל החיים רדף אחרי קדושה, היא הולך לבית הכנסת. הבית הכנסת זה בדיוק השער לגן עדן. זאת אומרת, האדם הוא בוחר את הדרך שבו הוא הולך על פי התאוות והרצונות שלו גם אחרי פטירתו. ולכן גם פה צריך גמילה. כתוב בספרים הקדושים שלא מיד הנשמה, גם של הצדיק, מגיע לגן עדן. למה? כי זה צריך גמילה, כמו שאמרנו, תקופה שבה הוא עובר עד שהוא מגיע למקום שלו. זה, מה התקופה הזו? 30 יום ידוע. שבעיינים 30 ושנה. בדיוק. אז ה-30 יום העיקר זה נהוג שאם אביו או אמו נפטרו, לא לובשים בגדים חדשים ובגדים מגועצים. מה הסיבה? כי הנשמה של הנפטר לא מקבלת מלבוש רוחני שנקרא חלוקה דרבנן, אלא אחרי 30 יום. לכן אומרים לאבל, מה אתה לובש בגדים חדשים שהנשמה שאתה מתאבל עליה עדיין לא קיבלה את המלבוש שלה? חכה שהיא תקבל את המלבוש שלה ואז יתירו לך את העניין הזה. וכן אנחנו רואים שיש פה פעמיים גמילה. גמילה שיורדים לעולם הזה וגמילה שיוצאים מהעולם הזה ומגיעים לעולם העליון. ועכשיו תבינו את הפסוק, כגמול עלינו, הגמול, מה שקורה פה בעולם הזה זה בקף עם שווה, כיוון אנחנו מדברים על הווה, אבל כגמול עלי נפשי, כל מה שהנשמה שתהיה בעולם העליון, היא מסתכלת תמיד אחורה למה שהיא עשתה בעולם הזה, אין לה הווה, כי העולם ההוא זה עולם השכר, היא מסתכלת תמיד על מה שהיא עשתה בעולם העליון, ולפי זה היא מקבלת את הדרגות שלה. כתוב בספרים הקדושים שכל שנה נפתחים גם הספרים של החיים, אבל גם ספרים של המתים. ושמה צריכים להיפתח ספרים מתים? כבר מתו. אלא כל שנה ושנה הם עולים דרגה. וכשהם עולים דרגה, הם בודקים אותם על יותר דקי דקות, כדי שיוכלו לעלות הדרגה. אבל הכל לפי מה שהם עשו בעולם הזה. ואני אסיים את השיחה הזו בסיפור שקרה לי, ושמעתי שם הסיפור שמאוד ריגש אותי. לפני כמה חודשים הזמינו אותי לדבר באיזה בית אבלים, והייתה שם בבית אבלים, אני לא יודעת מאיפה אני הולך, לצערנו היום הרבה מהחזרה בתשובה בארץ עובר דרך סוכות האבלים, שם אנשים מוכנים לשמוע. בקיצור, הגעתי לשם, הייתה שם גברת אחת שזאת האחות של הנפטרת, התחילה לצעוק עליי, הכל בגללכם, הרבנים, הכל. אמרתי, מה קרה? אני אפילו לא מכיר מי נפטר פה, תספרי לי, אני לא יודע על מה את מדברת. זאת אומרת, אחותי נכנסה להיריון, בגלל 3 חודשים של ההיריון, בגלל 3 חודשים, הלכה לעשות בדיקה, אמרו לה, יש בעיה בעובר, צריכים הפלה. אז היא הלכה לרבנים, לשאול אם לעשות הפלה או לא. אמרו לה, הרבנים, אסור, 3 חודשים מהיריון, זה כבר ולד, אלא אם כן, לך יש חשש, אין לך שום חשש, אם את הורגת את הילד הזה, זה רצח, אסור לך לעשות הפלה. אז היא שמעה להם והשאירה את ההיריון. הגיעה הלידה, ילדת הילד, יצא ברוך השם ילד בריא.
שבועיים אחרי הלידה, האישה הזו קיבלה איזה שהוא, עלה לה איזה קריש דם למוח, ובפתאומיות היא נפטרה. אז היא אומרת, אם הרבנים לא היו אומרים לה, והיא הייתה עושה הפלה, לא הייתה עושה את הלידה הזו, ואז היא הייתה ניצלת מהמוות שלה. עשתה כבר חשבונות קדימה. טוב, לא משנה שיכל להיות אלף ואחד דברים, אבל היא הייתה בצעקות, וזה כבר, אתה יודע, אין אדם שנמצא באבלות, מה עכשיו תתחיל להתווכח איתה ליד כולם, אני שתקתי, וטוב, מה לעשות, שהכל מנחם אותה פה ושם, נתתי לה דברי תורה, אבל היה לי מאוד כבד על הלב, כאילו יצאתי משם בהרגשה מאוד, מאוד לא טובה. אני נוסע באוטו, פתאום אני רואה טרמפיסט עוצר, אמרתי, יאללה, אני נוסע לירושלים, ניקח אותו איתי. עולה הטרמפיסט, אני מספר לו לתומי, כך וכך היה מאוד נפגעתי בסיפור הזה וזה, מה כבודו אומר? אז הוא אומר לי ככה, תשמע, אני אספר לך סיפור, אני לא יודע אם זה יענה לך, אבל אולי זה קצת יסבר לך את האוזן, אבל אני אספר לך את הסיפור הזה כי זה קשור לדיבורים האלה שאנחנו מדברים עכשיו. זוג בצרפת, כנראה חבדניקים, אני לא יודע בדיוק, אני לא יודע, לא אימדתי את הסיפור הזה, אבל הם נסעו, התיישבו באיזה עיירה נידחה בצרפת ואספו סביבם את כל היהודים שבעיירה הזו והתחילו, פתחו שם כמו בית הכנסת כזה והתחילו לעשות קירוב. אחרי שנה אומר הבעל אשתו, שמי, לא מתאים לי המקום הזה, אין פה אפילו מקווה, אני אין מקווה בעיר, כתוב שלא טוב לחיות בעיר בלי מקווה, אני רוצה לעזוב. אמרה לו אשתו, תראה, אנחנו כבר פה שנה, אז בוא, אתה יודע מה, אני עובד בתור מורה, אתה עובד במה שאתה מרוויח, אני מוכנה להצטמצם עד המקסימום, בוא ניקח את הכסף שאנחנו מרוויחים כל השנה הזו ונבנה מקווה. כך היה, הם אספו כסף, אחרי שנה עליה הם מספיק כסף להתחיל מקווה, הם הלכו שם על העירייה, ביקשו מקום, עכשיו הצרפתים לא מבינים מה זה מקווה, חמם טורקי, תקנה את זה על חשבונך, מה אתה רוצה שאנחנו ניתן לך שטח אדמה של חמם טורקי? לא מוכנים. בקיצור, הוא בא אומר, אמרתי, אנחנו צריכים לעזוב פה את המקום, העירייה פה לא מוכנה להשתתף, אין סיכוי, אמרו, תראה, יש שם מקווה אילי ששמים על ה... לא חופרים באדמה, אתה יכול להיות כמו אמבטיה כזו גדולה, בוא נעשה איזה מקווה אילי בחצר האחורית שלנו, נעשה איזה בקרה כזו מעץ, זהו, עד שהקדוש ברוך הוא ירחיב. ככה הם עשו, צמצמו את החצר שלהם, שמו שם מקווה, והנשים היו מאוד כבר לטבול שם במקום. בינתיים נולדו להם ילדים וכו' וכו'. יום אחד הוא נוסע לתת שיעור באיזשהו מקום, פתאום מתקשרת אשתו, איפה ינקלה? אז ראיתי אותו שיצאתי, אני לא יודע. אומרת, אני מסתחפשת אותו בכל הבית, הילד לא נמצא. הוא השתובב, חזר הביתה, מחפשים, הילד לא נמצא. אומר, במקווה בדקת? אמר, לא, המקווה תמיד נעול, מה נבדוק שם? בואי נבדוק במקווה. רצו למקווה, פתחו את הדלת, הילד צף שם על המים, מת, נפטר. זה חרב עליו עולמו. המצווה שהוא כל כך מסר נפש עליה, דווקא במצווה הזו, כאילו זה היה נקודת התורפה שלו. איך הקדוש ברוך הוא עשה לי את זה, אומר. והיה לו קשה להתנחם. מה שעשו ומה שדיברו ומה שלא עזר, הבן אדם אכל את עצמו בפנים. עבר חצי שנה, התינוק בא לו בחלום, אומר לו, אבא, למה אתה בוכה כל כך? בגלל הבכי שלך אני לא יכול להיכנס למקום שלי, תפסיק לבכות. אומר, איך אני אפסיק לבכות? הסיפור הזה קורא לי את הלב, אני לא יכול להתרכז במצווה שאני כל כך מסרתי נפש עליה, בגללה אתה נפטרת. אומר לו, בוא אני אספר לך. אומר, אני הייתי אדם חשוב מאוד בגלגול קודם, והייתי מזכה רבים גדול, והסתובבתי מקום למקום כדי לזכות את הרבים. באחד המקומות שזכיתי את הרבים, קרה זה משהו והוא נפטר. ובגלל שזה היה מקום מרוחק, קברו אותו בלי תבילה ובלי טהרה. איכשהו קברו אותו. הוא אומר, כיוון שהייתי עסוק הרבה בזיכוי רבים, כל שנה ושנה היו מעלים אותי דרגה אחרי דרגה, דרגה אחרי דרגה. הגעתי למקום שלא היו מוכנים לעלות אותי בגלל שלא היה לי טהרה בפטירה. נתנו לי שתי אפשרויות, או להישאר במקום הנמוך, או לחזור בגלגול ולעשות את הטהרה שהייתה חסרה לי. ולכן כיוון שאתם התחלתם לבנות את המקווה, מהשמיים קבעו לי לבוא אצלך בבית, ואני מי שנולדתי כל הזמן חיפשתי את ההזדמנות לקפוץ לתוך המקווה כדי לגמור את התיקון הקודם שלי.
ביום אחד, באותו יום, שכחה הגברת פלונית את המקווה פתוח, ניצלתי את ההזדמנות וקפצתי למים. וזה הסיפור. אז אתה רואה, מהסיפור הזה, אתה רואה שכל הזמן הנשמה, גם אחרי הפטירה, עולה מדרגה לדרגה, עולה מדרגה לדרגה, והכל תלוי במעשים שלה שהיא עשתה בחיי חיותה. זאת אומרת, לכן זה כגמול עליי נפשי, כהגמול, כאותו גמול, כל מה שאדם עשה בעולם הזה, כשנגמל מהעולם העליון, לפי זה הוא מקבל את השכר בעולם, בעולם הבא. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לעשות את המקסימום פה בעולם הזה. איך אומרים? כל עוד הנר דולק, אפשר לתקן. למדנו שהעיקר זה רגע ההווה. השם יזכה את כולנו לחזור בתשובה שלמה, ואותו דברך. אמן.